מה את עושה? מה זה? קי. זה 20 דקות. גיא, למה אתה כותב אדומים? הדר. לא, מה פתאום? כשנוסעים לרמת הגולן אתה לא עולה לקריית שמונה, אתה הולך דרך צומת מחניים, ליד קריסטינה. איזה בטן! תירגעי. תקתי, אז תחתכי לה. מה קרה? תוציאו את הכל. מור, מה קרה? טוב, אתם סופרים כאן, אתם אוכלים? דר. ראי איך היא מחייכת? טעים. מה מור? טעים. איזה מצחיק לחשוב על מור שעוד שנתיים תהיה עם מדים. מה? היא הולכת לבית ספר. מדהים. מדי בית ספר. לא חולצת בית ספר. אצלהם באוסטרליה הם הולכים עם ממש מדהים. וואי, איזה מתלהבת את. זה קור. אתה גם יוצא וניסה לך? הופה! אדר, מה זה? אדר, מה יש לי מעלה? מה זה? פסה? כן. צילמת? תראה. זה וידאו. בין כל המדינות, למה דווקא אוסטרליה? שם אנשים אומרים, כי זה ארץ הגירה. לעומת מקומות אחרים שזה לא ארץ הגירה. תהיי אותה ככה, תהיו אותה. תניחי. למה את יכולת ללקקת לי את היד? אני לא ראיתי ארנב. תראי לי את הארנב. נראה לי שלא בא לו יותר. רוצה?